אז יש דברים שהממשלה הזו עושה, וצריך לפרגן להם בענק, לפחות בכל הנוגע ביוקר המחיה, המלחמה ביוקר המחיה, כוונות של שר האוצר סמוטריץ' ושר הכלכלה ברקת, להילחם באמת במונופולים, ביבואנים הענקיים, הבלעדיים, לייצר להם הגבלות, לפרק, לפתוח את השוק, להסיר חסמים, כך שיהיה יותר יבוא מקביל. צעדים מאוד מאוד נדרשים, לפחות לדעתנו, אבל אנחנו אוהבים לשמוע גם קולות אחרים משלנו, בפרט של חברנו, אויב מר אידיאולוגית, אבל חבר טוב ואיש יקר, אוריאל לין, נשיא לשכות המסחר. מה יכול להיות לא טוב בדרישה לקצץ את כנפיהם של מונופולים ענקים שעשקו אותנו במשך שנים רבות? גיא, כל מה שאמרת זה בדיוק ההפך. אוקיי. תאמין לי. קודם כל תחשוב רגע אחד. באים עם חקיקה דרקונית. באמת דרקונית, נו, בלתי רגילה. באים, מפקיעים זכויות קניין, חופש העיסוק, משנים את כללי המשחק כליל. אז אני אומר לממשלה, באמת, לפני שאת מביאה חוקים דרקונים כאלה, את עשית מה שצריך להוריד את יוקר המחיה? מה אתה מצפה שיעשו לפני הצעדים? אני אגיד לך מה אני מצפה. אתה יודע שהאוצר, בעצם מערכת המיסים, בנויה כך, שהיא מטילה מס על היתר. חשבת על זה? ברגע שמשהו מתייקר, המע"מ שאתה משלם עולה. כן. ואז מה שקורה הוא בעצם שיש לך מאיץ התייקרות שהוא תוצאה של מס הערך. אז אתה רוצה שהמדינה תוותר על המס שלה, שהוא חוזר לאזרחים, כדי שהיצרנים הגדולים והיבואנים הגדולים יוכלו להרוויח עוד יותר. תכף נגיע ליצרנים הגדולים שהם לא גדולים בעצם כל כך, ואנחנו מציגים אותם כגדולים את היבואנים האלה ולא כל כך גדולים. אבל בוא נעזוב רגע אחד ונחשוב רגע אחד שהמדינה... מה זאת אומרת, דיפלומט ושסטוב לא בין 10 הספקיות הגדולות בישראל? זה כן, אבל מה חלקם בשוק? מתוך 100 מותגים, היום אתה תקרא אפילו בידיעות אחרונות, גיא, מתוך 100 מותגים המובילים, לדיפלומט יש 3.5%, לשוסטוביץ' הוא אפילו פחות מאחוז אחד. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך, אני מכיר את הטיעונים האלה. תרשה לי, אני רוצה שממשלה תבוא אל האזרחים בידיים נקיות. אני רוצה שממשלה תעשה מה שהיא צריכה לעשות, קודם כל... היא עושה, עכשיו, זה פשוט לא נוח לכם. לפני שהיא מעבירה... זה עלול לפגוע ברווחים שלכם. לפני שהיא מגישה לנו חוקים דרקונים. ותכף אני אגיע ואומר לך למה... אם תשאל... הם דרקונים, והם גם לא... את האדם בסופר... הם גם לא לחוצים. שמשלם יותר כל שבוע, וצריך לבחור בין שני מוצרים של שני יבואנים ששולטים על כל השוק... ומוכרים פה, ואני שואל אותך, למה הם שולטים בתחרות חופשית? אוקיי, אם זה חופשי, או יופי, בוא... הציבור רוצה לקנות את המוצרים שלהם. בוא נדבר על תחרות. הציבור רוצה לשלם על זה, לא, אני רוצה... בוא נדבר, רגע, אבל תן לי לשאול שאלה, הזמן שלנו נגמר עוד רגע, תן לי לשאול שאלה אחת. אני מחויב לך, אבל להגיד איפה הממשלה לא עושה את עבודתה. אבל אמרת, דיברת רק על הממשלה, אני רוצה לדבר על היבואנים והיצרנים הגדולים. אבל אני רוצה להמשיך הלאה. כל מה שרוצים להשיג, למען הציבור, מחירים, תחרות, אפשר להשיג אם משתמשים בסמכות הקיימת. במקום להשתמש בסמכות קיימת, רוצים לחוקק לך חוקים חדשים. טוב, השארת לי דקה, דקה לשאול שאלות, תשים לב. אם זה כזה שוק חופשי, אוקיי, איך זה, והאם זה עיוות, שחברת דיפלומט מוכרת בישראל כפול ממדינות אחרות שבהן היא עובדת, כאשר כל המרכז שלה בכלל נמצא פה? למה? מסיבה פשוטה מאוד, ואני גם לא נציג של דיפלומט, ואני לא מדבר על דיפלומט, אני שואל לך... אוקיי, בכל זאת. אני מייצג את כל איגוד לשכות המסחר. אוקיי, בכל זאת. אני מייצג עקרונות... אבל זה כשל שוק, אנחנו מדברים על שוק. חופשי, זה לא שוק חופשי. ואני חושב שמה שנעשה כאן זה דבר דרקוני שלא צריך אותו. למה הם מוכרים פה כפול? כי הם יכולים, למה הם יכולים? הם מוכרים... כי היבואן מוכר להם בבלעדיות. למה הוא מוכר להם בבלעדיות? כי הוא יכול. האם זה שוק חופשי שיצרן שפרוקטר אנד גמבל מוכרת ללקוח אחד בבלעדיות, הלקוח האחד הזה מוכר פה לכל הסופרים לבד, כשמישהו מנסה להביא מחולה אחת, תובעים אותו בבית משפט, זה שוק חופשי? לא תובעים אותו בבית משפט. זה השוק החופשי שאתה רוצה, הרי איגוד לשכות המסחר רוצה להגיע על השוק החופשי. אתה מעלה כאן עובדות בלתי נכונות. מה לא נכון? אדם מייצא בתחרות חופשית, המותג, היצרן הוא שקובע לך, לא אתה. אז זה בדיוק מה שהם רוצים לעצור. הוא שמכתיב לך מחיר. אז תקשיב. הוא שמכתיב איך הוא עובד. הרפורמה הזאת אומרת לכל הענקים הגדולים, אין יותר בלעדיות. אין יותר בלעדיות. נגמר, לא רוצים, תלכו. מה פירוש הדבר? אתה עובד בתחרות חופשית, הציבור רוצה לקנות את המוצרים שלך. זה לא חופשי, שיצרן אחד מוכר ללקוח אחד גדול ומוכר פה פי שתיים כי הוא יכול, וכל אזרחי מדינת ישראל פריירים, זה לא שוק חופשי, זה ההפך משוק חופשי. סליחה, אבל יש לך חוק התחרות הכלכלית שמאפשר לרשות התחרות
לעבוד מול מקרים שיש מונופול, שיש כוח שוק, שהיא יכולה להשיג מצב של תחרות או פגיעה בתחרות, גם עניין של מחיר, שישתמשו בסמכויות שלהם. זה לא עובד. קרם שלא, סליחה. שישתמשו הם לא משתמשים בסמכויות, רוצים לחוקק חוקים דרקונים חדשים. מר לין, תודה רבה לך שבאת ופינית מזמנך. תודה. אני מודה לך גם כן. תודה רבה.